פעם כשהייתי בלב לאחים ולקחתי ילד לישיבה עם ההורים שלו לטבריה. ואז כשהגעתי לטבריה, זה היה שעה 1:15, 1:30, התקשרו אליי לברית של תאומים בשלומי. וזה היה חורף, והשקיעה הייתה ב-4:25, 4:30. והתקשרתי לחבר שלי מרחסים, אמרתי לו, לך אליי הביתה, קראו לו אשר, תיקח את התיק שלי, של הבריתות, ותיסע לשלומי, ותיקח איתך עוד סנדק. כי הזמן לא היה כבר מספיק בשביל לחפש. ואז הוא חיפש כמה סנדקים ולא מצא, אז אמרתי לו, יש אחד, קוראים לו שמעון מעכו, שמעון בלנץ', חבר שלי, תלך אליו, הוא גם מכיר אותו, תיסעו שתיכם ביחד לשלומי, אני אגיע לשלומי. הגענו לשלומי ב4:45 ביחד. הגענו לבית של האישה, התברר שבעלה לא נמצא בבית, כי הוא הלך לקנות את המשחה ואת כל הדברים בנהריה, כי אין בית מרקחת בשלומי. ב4:00 אמרתי לה, כבר מאוחר, נעשה ברית אחת. אם בעלך יגיע, אז הוא יהיה כבר בברית השנייה. אז באמת עשינו את שתי הבריתות והבעל לא הגיע. איך שסיימנו את שתי הבריתות, הבעל פתח את הדלת, נכנס, התברר שהוא גוי. אז הקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא יהיה איתנו בברית, אז ככה הוא סידר שהוא גם לא יהיה. ואז עשינו את הברכות ורצינו לקרוא שמות לילדים. אז אשר ישב סנדק לילד הראשון, ושמעון ישב סנדק לילד השני. אז אמרתי לו, טוב, איך אתה רוצה לקרוא לילדים? אז הוא מצביע על הילד שאשר ישב, הוא אמר, זה שמעון, ועל הילד ששמעון ישב, הוא אמר, זה אשר. אמרתי לו, לא, זה שמעון, זה אשר. הוא אמר לי, לא, לא, הילדים, תקרא להם שמעון. אבא שלו היה יהודי. אמר, אבא שלי שמעון, ואח של אבא שלי אשר, תקרא לשתי הילדים בשמות אשר ושמעון, וזה השמות של הסנדקים, רק שהסנדקים ישבו הפוך. אז ככה התברר שהכל מכוון משמיים.